טוב, עושים חזרה? תכף. צריך בסיס רחב. לא, תוקל. לא רוצה, חם לי. למה אין מזגן? שים מזגן. אי אפשר, ליאור חולה. מה אתה חולה אז איך אתה שר? יוצמח! יוצמח! פיצה? קום, לנגן וזה. לא, רצפה קרה, אני לא עושה. פונה כאילו לכיוון הספרייה? אני אגיד לך, אנחנו נזמין פיצה. אז... יש לך פלייסטיישן, נכון? אז בגביל הזה כאילו, יש... היי פייב! בקומה השלישית. אתה לא חולה. צריכת חלב מרובה מעלה את הסיכון לחלות בפרקינסון. יוצמח, תעזור לילד להרים את הבאס, מסכן. פיצה הגיעה. מה? אנחנו אמורים להתארגן? לא יודע, אנחנו אמרתי מ-9:30 עד 2 בערך. למרבה הצער אין סחוג, ולמרבה הצער הם פיזרו את האננס כאילו הם מפגרים. טוב, לפחות מישהו מתאמן על התפקיד שלו פה. דקל, אתה לא הבסיסט. איפה האננס נגמר ואיפה הוא מתחיל? פיצה. וואי, איזו שאלה קיומית. כן. אני לא יודע אם לקנות 3DS אמריקאי או לא, כי לא, פרסר שקוף. אם גם לי יש 3DS פרסר שקוף מאפן כזה. אז נוכל לשחק פיניקס רייט, אבל אז... שמים את הפיצה ועושים חזרה. טוב, אני מוכן לנגן. רגע, שכח את הגיטרה. מישהו תביא את הפיצה? כן, ככה אני תמיד מגיש. בכל מקרה, אם תקנה DS אמריקאי, כן, לא צריך או להגיד. אירופאי, אתה בכל מקרה תקנה את אותו משחק פעם. שנים של לשים את האוגר. מישהו יודע איפה אהוד? בואו נזמין לו פיצה. כן, קומה שלישית, המשרד עצמו, כאילו החלון שלו פונה לכיוון הספרייה, אז זה שם. קיצר, ברגע שהאוד חוזר מתחילים. אני מוכן! בואו! תגידי, לא באמת הזמנתם הפיצה, נכון?